כמה נאיבי יכול בן אדם להיות? נאיבי כמו הפרצוף שלי כשחשבתי שהעולם אצלי בכיס. ברגע הזה עוד לא ידעתי שבעוד דקה הכל עומד להשתנות. כשהחיים מחייכים אליך, תן להם אגרוף ישר בפרצוף. לפעמים בחיים אתה קודם בורח, ורק אז מברר מה קרה. רק זה גבוה. איך הגענו בכלל למצב הזה? בדיוק כשהכל היה נראה מושלם? בשביל זה צריך לחזור חודש אחורה. יכול להיות שלא היינו שיא הפופולריות בשכבה או בפנימייה בכלל, אבל כשקוראים לך לחדר של המנהל, זה אף פעם לא סימן טוב. האינסטינקט הראשוני שלי הוא לחשוב על תירוץ שיענה על כל התקלה שתהיה למנהל. שחר, כמו תמיד, תקועה עם הראש במשחק אונליין עם איזה סקייטר מברזיל או מה שזה לא יהיה. ופיתה, כרגיל, נעלם. הייתי אכלת ארוחת צהריים פעמיים היום, מה החיצה? צריך לשתות הרבה מים בשביל להוריד את זה, פיתוש. אל תדאג, יש כאן מספיק מים. תשתה, פיתה, יש עוד הרבה מאיפה שזה הגיע. נו, אדם, שחר, בואו, כנסו, שבו. איפה יואב? מי? יואב? פיתה. הוא כבר מגיע. נוצר איזה עיכוב קל. בטח שיעורי בית, הוא אוהב לעזור להם, מתקשים מהפסקות. סליחה על האיחור. יואב, זה בסדר. בוא, תשב. בדיוק רציתי להיות הראשון שמבשר לכם. המנהל, אני יודע שהמדיניות של בית ספר זה להעיף תלמיד עם 7 שליליים, אבל תעשה פה ג'סטה בעניין הזה, האחרונה. אני מבטיח לשפר. אדם, תירגע. בסדר? יש לי חדשות טובות בשבילכם. האפליקציה שהתבקשתם לייצר. ג'סטה. ג'סטה, כן, ובכן. אז היא נבחרה על ידי נותני החסות של מעבדת המחשבים לקבל מימון נוסף. מימון? אז אני מבין שכולכם התחלקתם לשלושות, חוץ מיואב כאן. למי עוד חסרה קבוצה? יופי, 2 זו כבר התחלה. בוקר טוב, שיהיה לכולם יום נעים. הרטלין כבר השפיע, אדם? אתה רגוע? האמת, לא לקחתי היום. תגיד, המורה, סתם שאלה. לא עדיף במקום לתת לכיתה שלמה רטלין, לתת למורה אחד אקסטזי? אני באמת שמעתי שיש מחסור חמור בקומיקאים בארץ. אני שמח שנרתמת למאמץ הלאומי. רק עזרתי לשרת לצבוע את הגדר. שרת זה כל מה שתהיה, מר אדם בן ארצי, אם לא תתחיל להגיע לשיעורים בזמן. מצד שני נפלא שהגעת. עכשיו אתם שלישייה? מי? יואב מבין במחשבים, את מעצבת מוכשרת, ואדם משלים לכם לשלישייה. שב, בהצלחה. אז לטובת המתקשים והמאחרים, הפרויקט שלכם לשיעור הבא הוא מיזם שיווקי ברשת. הפרמטר להצלחה נמדד בהכנסות. כסף, רבותיי. זו יכולה להיות רשת חברתית, אפליקציה. אתם תחליטו. התנאי היחידי הוא שגרסת הבטא לא תעלה על 128 ג'יגה ותיכנס בדיסק און-קי אחד כזה לכל היותר. אני רוצה שתכירו את העורך דין גבילי, המייסד והמנכ"ל של קרן אלמנט, חממת הסטארט-אפ שמלווה את בית הספר שלנו. וגם תורמת כספים למעבדת המחשבים שלכם. הקפה דוחה, מנשה. אני אדבר איתכם דוגרי. מאוד התרשמנו מהאפליקציה שלכם. הרעיון, הביצוע, הממשק, הדחיסה של הנתונים ל-120 ג'יגה. מדהים ששרת ראשי של אפליקציה נכנס בדיסק און-קי. בקיצור, זה בן זונה של מוצר. מותר להגיד בן זונה בבית ספר? לך מותר. בעיקר מה שאהבנו זה שהצלחתם להגיע תוך 3 ימים ל-15,000 יוזרים. זה המון. אם תפתחו את הטאבלטים שלכם, תוכלו לראות ניתוח סטטיסטי של עקומת ההצטרפות לג'סטה. סליחה? אין לנו טאבלטים. שחר, נכון? את הכי צעירה פה, קפצת פעמיים כיתה, בין זין לח' ואז שוב בין י' לי"א? יופי, גאון. אבל עדיין אין לנו טאבלטים. מעכשיו, יש לכם. טאבלטים. לא הגעת לכאן רק כדי לתת לנו טאבלטים, נכון? ברור שלא. אדם. אדם בן ארצי. אם אני לא טועה, אתה הבן של... לא רלוונטי. אפשר לדלג. קיבלתי, לענייננו. מחלקת המחקר שלנו תמחרה את האפליקציה לפי שקל ליוזר. 15,000 יוזרים, זה יוצא 15,000 שקלים לשלושתכם ביחד נכון לרגע זה. אז אתה רוצה לקנות מאיתנו את האפליקציה
תמורת 15,000 שקלים? כן ולא. כן לקנות, לא בשביל 15,000. אני מאמין שאלמנט תוכל להביא את ג'סטה ל-150,000 יוזרים תוך חודש. אז קחו 150,000 עכשיו, ותנו לנו לשבור את הראש איך להמשיך מכאן. אגב, אם תקבלו את ההצעה, בית הספר יקבל מאיתנו עוד 50,000 כתרומה. תוכל לקנות לחדר המורים מכונת קפה חדשה, ולא את הקקה הזה שאתם מגישים כאן. מותר להגיד קקה בבית ספר, נכון? אתם תחשבו רק על עצמכם, בסדר? תעשו מה שהכי נכון לכם. טוב, אז אז אני אומרת שאנחנו צריכים לחשוב על זה. לחשוב על זה? אתה זוכר מי כתב את הקוד לאפליקציה, כן? ואתה זוכר מי צוות הממשק. כל זמן שאתם זוכרים מי הביא את הרעיון לאפליקציה. אז שיהיה בהצלחה, מדאם. פיתה, לאן אתה הולך? שמעתם את המורה. אין לי מה לתרום לפרויקט. הבן אדם פה, הדבר היחיד שהוא עושה יותר טוב מלאכול הרמה של שניצלים זה אלגוריתמים. את נבחרת ברוב קולות להיות המעצבת, ואני כבר אבוא בשיעור הבא לקבל את הציון. זה לא משנה את העובדה שאין לנו בכלל רעיון. תכלס, אפילו פיתה. כלומר, יואב, שטויות. פיתה זה בסדר. אפילו הוא לא יכול לכתוב קוד אם אין רעיון. שחר, תעשי לי ג'סטה. לכי ציירי איזה מנגה במחברת הזאת שלך. זה רעיון לא רע. עכשיו גם את הולכת להשאיר אותי לבד? לא, התכוונתי לעניין הזה עם הג'סטה. אפליקציה של ג'סטות. אתה תעשה לי טובה, ואני אעשה לך טובה בחזרה. רעיון דבילי. תחשוב על זה רגע, פיתה. מה יש בשפע לאנשים כמוך? מתכוונת חוץ מעודף משקל, סוכר בדם וכולסטרול? יש לך כישורים, יש לך יכולות, אבל מה אין לך? מודעות עצמית, בושה, מסת שריר. כסף. כסף? וואלה, כסף. אין לך כסף. זאת אומרת, לנו אין כסף. אז נבנה אפליקציה שבמקום לשלם על ג'סטה בכסף, אתה משלם על ג'סטה בחזרה. ג'סטה תמורת ג'סטה, כאילו סחר חליפין. אתה נגיד צריך שמישהו יכתוב לך את העבודה בהיסטוריה. אתה מוכן להוציא לבן אדם בשביל זה את הכלב לחצי שנה, נכון? אמרתי לך, רעיון גאוני. לא גאוני, יותר בינוני. הרי אף אחד לא יהיה מוכן שידעו שהוא מעתיק עבודה בהיסטוריה או נותן ג'סטות כאלה. אלא אם כן, נבנה את כל האפליקציה על הרשת של הדארקנט. ואז אי אפשר יהיה לאתר את כתובת ה-IP של מי שהציע או מי שקיבל את הג'סטה. סבבה. דארקנט. מה שתגיד. רואים מה זה עבודת צוות? מתכנת, מהצוות, ותרשמו אותי בתור הרעיונאי. כל מה שאני אומר זה ש50,000 לכל אחד יכולים לסדר לנו את השנה. אבל 500,000, מיליון, זה כבר יסדר לנו את החיים. איפה אתה מביא את הסכומים האלה? הבן אדם עף עלינו כמו F-16. קלטתם איזה תחקיר הוא עשה עלינו? אני אומר לכם, אנחנו שווים לו הרבה יותר מ150,000. הקפה אין לו טעם כל כך רע, כמו שאתה אומר. יכול להיות שטעם הלוואי שאתה מרגיש, זה בגלל הליפסטיק של המורה ללשון, אתה רואה כאן? אפילו מאקונומיקה זה לא יורד, ואני ניסיתי. אנחנו מודים לך על ההצעה, מר גבילי. אבל החלטנו לדחות אותה. אנחנו שומרים את ג'סטה אצלנו. אני לא אשקר, התשובה הזאת מאכזבת אותי. גם אותי. אבל מצד שני, בואו לא נזרוק את ההצעה הזאת לפח. יש לכם חודש לחשוב על זה. בינתיים, בואו תראו מה שיתוף פעולה עם אלמנט יכול לעשות בשבילכם. פעם לא הייתה לי חליפה במידה שלי. נשברות לי הרגליים. דווקא מתאים לך, לוק. תודה רבה על הבגדים, מר גבילי. שטויות, אל תזכיר את זה אפילו. הייתי מציע לכם גם וויסקי, אבל אני לא רוצה שההורים שלכם יכעסו עליי. תביני, אני לא רגיל להציע הצעות לבני 18. מצד שני, לא כל שמיניסט בונה אפליקציה שמביאה 217,000 יוזרים תוך פחות משבוע. וזה עוד לפני ששחררנו לרשת את המתנה שהכנתי לכם. לימוזינה לדייט, תמורת אישור מרופא על 7 ימי מחלה. מתן דחוף לטלפון, תמורת החלפה מיידית ובייביסיטר. סתם טובה קטנה בשושו. בקיצור, נתקעתם? חפשו ג'סטה. ג'סטה, האפליקציה החדשה שמסדרת לכם את החיים. בלי שאלות, בלי חפירות, והכל בזהות חסויה, מתחת לרדאר.
מתחברים, מחפשים את הג'סטה ומקבלים תוצאה מיידית לפי מיקום. ההורים שלכם ישנאו אותה. אתם לא תאכלו בלעדיה. נתקעתם? חפשו ג'סטה. וואו. יקיריי, אני מעמיד את ההצעה שלי על ג'סטה לפי 450,000 יוזרים. זה 150,000 שקל לכל אחד מכם. יהיה לכם הרבה זמן לדבר על זה בבריכה. איזו בריכה? הבריכה בווילה שאלמנט סוחרת לכם. איך אתם אוהבים את הארמון שלכם? מודרני או אוריינטלי? היקר יותר. תשובה נכונה, בחור צעיר. אז מה יש לאכול באזור של הווילה הזאת? מה שתרצו, מתי שתרצו, כמה שתרצו. האמת, אני מת מרעב. טוב, שזה מזכיר לי שבדיוק השבוע אכלתי נתח קצבים במסעדה החדשה של אביב משה. אין דברים כאלה. לירון, תזמיני לנו 4 מקומות בקואטרו של אביב משה לעוד רבע שעה. רבע שעה? הנהג הפרטי שלך היה אלוף בפורמולה 1? סגן אלוף, אבל בחיל האוויר. אין מצב שזה אמיתי. אין מצב שזה אמיתי. אין מצב שאני עולה על זה. הלו, מה נסגר? יש לי פחד גבהים, שחר, אני לא עולה על זה. אתה אמיתי? הכל בראש. אתה יודע שסטטיסטית, יש לך פי 100 יותר סיכוי להיפגע בתאונת דרכים מאשר בתאונה אווירית? את יודעת שסטטיסטית ברגע שנמריא אני הולך להקיא את המעיים שלי מאף? ג'סטות, זריז, האוכל כבר בתנור. אדם, יש לך הזדמנות לעוף על החיים. אל תפספס אותה. בוא, נו, אני אחזיק לך את היד. טוב, חברים, יש עוד מקום לרביולי תירס? נעשה מקום, תביא. רביולי תירס לבחור ואת הקינוחים הם כבר יאכלו בדרך חזרה, אני חייב לחזור למשרד. אוקיי. וניקח את החשבון. גבילי, הפעם החשבון עליי, פעם הבאה אני נתקע לך אותו פשוט. חברים, תהנו. כן. דיברנו בבוקר, אמרת לי שתשלח לי מייל, נכון? אז למה אתה מתקשר כל רבע שעה, אני יכול להבין? אני בהלם ממה שקורה פה. אני מרגישה כאילו זכינו בלוטו. ההורים שלי ימותו כשהם ישמעו על זה. קלטת איך היא מתנשאת עלינו? גם לך יש 2 הורים, האדם. זה שאתה מתכחש לאחד מהם זה משהו אחר. אז זה נכון? אבא שלך באמת בכלא? יואו. תראה איזה באסה. המלצרית הגיעה עם האוכל בול ברגע השיא של השיחה המרתקת. למי הרביולי תירס? רביולי זה אני. למי הצלעות תלה? צלעות זה לי. ולמי כאן. כאן. את האמת, מי מנקה צלחות יותר מהר? העובדי מטבח שלכם או הוא? די, אל תהיה רשע. רשע? אני? את מדברת פה עם אלוף הארץ בלהעביר זקנות את הכביש. חמוד מצדך. אוי, קוראים לך בשולחן ההוא שם. מה כואב לך? להעביר זקנות את הכביש? יש לך את זה ביותר פתטי? בסדר, כבר לילה, אנחנו נפגשים ביום שלישי, נסגור את זה ב2 דקות. יאללה, ביי. ניג'ס. מה, תישארו לאפטר פארטי? 4 בבוקר, מגיע די.ג'יי מהולנד, אנחנו מחליפים פה את כל הסרוויס, מלא חבר'ה טובים, אחלה מסיבה. אפטר, לייטר. אם זה פארטי, אני בפנים. כבר בוקר? יואו, איזה מסיבה. אני גמור. אנחנו עוד בקואטרו? לא, לא. איפה אנחנו? בבית. זה המודרני או האוריינטלי? היקר. שלכם לחודש הקרוב. והרשיתי לעצמי לזכור מישהו שיעזור לכם להתאקלם, קוראים לו
יוסף, הקורות חיים שלו מרשימים מאוד. למד באוקספורד, עשה תואר בספרות אנגלית. בחור נחמד. יש לו גם כרטיסי אשראי בשבילכם. פלטינום, כמובן טעונים. ביי. בואו, היכנסו. רבותיי, גבירתי, ברוכים הבאים לבית שלכם לחודש הקרוב. נעים מאוד, יוסף, הבטלר האישי שלכם. באטלר? עוזר, משרת, אב הבית, אם הבריכה, בטלר. אני מניח שאת גברת שחר. גברת שחר זאת אני. ואתה, אני מבין, מר... אדם. מר אדם. אבל גם אדון אדם זה בסדר. ואדוני? פיתה. מר פיתה. זה כמו לורד סנדוויץ' הבריטי. מעניין מה מקור השם. מצלצל מזרח תיכוני, אבל אולי אני טועה במקור? המקור הוא פיתה. אתה יודע, לחם עגול כזה, לפעמים שמים בו טחינה, שווארמה. מרתק. פיתה. יכולתי להקשיב לשיחה הזו שעות, אבל אני מניח שאתם רוצים להתמקם. לקחתי לעצמי את הרשות לארוז לכם את המזוודות מבעוד מועד, הן תגענה בעוד כמה דקות. בינתיים תנו לי להכיר לכם את החלל. אוכל, כביסה, ניקיונות, קניות, חידוד עפרונות, הכל יוסף עושה. אתם רק תתמקדו באפליקציה שלכם. ג'סטה, נכון? רק אם אפשר במחילה, כשאני מחליף ציפה בפוך, שמישהו ייתן יד ויתפוס בפינה, כי זה מסובך. חוץ מזה, הכל יוסף. מה זה? הבית החכם. גם פיתה חכם, אבל הוא לא מגיע עם טכנאי של בזק. יפה דרשת, סר אדם. הבית שלכם לא רק יפה, אלא גם אינטליגנטי. 5 דקות ויוסף מתקין כאן את המערכת. כיבוי והדלקת תאורה, מיזוג, מי נכנס, מי יוצא, מצלמות, כדי שתוכלו לראות מה קורה בבית, הכל בשליטה באפליקציה מרחוק, בכל זמן ומכל מקום. אפילו לקרוא לי אתם יכולים דרך הכריזה המובנית. יוסף, אם תחפצו בנימה יותר פמיליארית, יוסי. יש לכם מצב רוח אנגלו-סקסי? ג'וזף. מעדיפים ים תיכוני? יוסוף. לא משנה איך, יוסף מגיע. תכלס, למה להתאמץ? ככה זה כשמר גבילי אוהב מישהו. אבל unfortunately, יש בעיה אחת בבית הזה. אני מתנצל מעומק הלב, יש רק בריכה אחת. זה ממש לא בסדר. זה ממש בושה וחרפה. וואו! מה זה? יש פה איזה 1,000 בקבוקים, תן לי סטירה, תגיד לי שאני לא חולם! זה רק ביטוי. לא יודע מה לחשוב על כל הפינוקים האלה של גבילי. זה לא סתם, הוא רוצה מאיתנו משהו. כל על השולחן, אדם. הוא רוצה לקנות את ג'סטה, אז הוא נותן לנו לטעום מהחיים הטובים שהכסף שלו יכול לסדר לנו. רק שלא יבנה על זה שאנחנו פריירים, זה הכל. ככה נראים חיים של פריירים, אני מוכן לבלוע את זה. אתה מוכן לבלוע כל דבר שיש בו פחמימות. מה שאני אומר זה שגבילי שופך אלינו 100,000. ועל כל 100,000 שהוא שם, אנחנו כנראה שווים לו 1,000,000. ברוכים הבאים לקודש הקודשים, הלב והמוח של ג'סטה, עם הכנה לממשק שלכם, רק לחבר ולעבוד. כל מה שצריך זה רק כניסת USB. זה הכל? מגניפיסנט. כך או כך, ההוראות של מר גבילי הן שמעכשיו החדר הזה ממודר בגלל הבטחת מידע. רק לכם ולמר גבילי יש הרשאה להיכנס עם סורק טביעות עין. בואו נבצע את הסריקה הראשונית. תגידי צ'יז. צ'יז. מזל וברכה. ובכן, אדוני, איך אתה אוהב את הסטייקים שלך? מאוד מאוד. איך עשויים הכוונה? הכל הולך. אבל תוציא לי כמה מדיום בזמן שאני מחכה ל-well done. גברת שחר, אם פתאום מתחיל איזה סחף ואת מרגישה בסכנת חיים, להרים יד ויוסף קופץ לחלץ אותך. יש לי הסמכה למציל. אגב, ידעת שמחקרים מראים שגורם מספר 1 לטביעות הוא מים? אז מה החלום שלך, אדם? אין משהו ספציפי.
אין דבר כזה. לכל אחד יש חלום, אפילו לי. למרות שאני בקלות יכול להיות אבא שלך, לא? אבא שלי אתה לא גבילי, תאמין לי. בעוד כמה שניות אני אזרוק לך מספר, בשקלים. זאת תהיה ההצעה האחרונה שלי על ג'סטה. קחו את הזמן לחשוב על זה, הווילה שלכם לכל החודש בכל מקרה. אבל לפני זה אני אתן לך טיפ שיספיק לך לכל החיים. אתה יודע מה ההבדל בין חכם לחכמולוג? חכם זה אחד שיודע מה טוב לו. חכמולוג זה אחד שחושב שהוא יודע מה טוב לו. תהיה חכם, אדם. תהיה חכם ויהיה לך טוב. מה המספר, גבילי? 1,000,000. לכל אחד מכם. תחשוב על זה. גבילי הלך? כן, הרגע. הוא הציע את ההצעה הסופית שלו. ג'סטה תמורת 1,000,000 שקל לכל אחד. פיתה, די עם הפחמימות. אני אשנה לך את השם ללאפה. 1,000,000 לכל אחד? אם הוא הציע 3 מיליון, אנחנו שווים 30. או שהוא ייקח את ההצעה שלו ונשאר בלי כלום. פיתה, בתוך הגוף הזה שלך, אני בטוח ב100% שבמקרר 4 דלתות הזה, מבחינה אנטומית, מתחבא זוג ביצים. אולי תעזוב את הגוף שלו? יש לו גם שכל, אתה יודע? אני יודע שיש לו שכל, ובגלל זה הוא צריך להבין שאם נשמור את ג'סטה אצלנו, נשקיע, נפתח, נשדרג, אתה כבר לא תהיה פיתה. אתה תהיה מאפייה שלמה. אם יש לנו חודש לחשוב, אז בואו ניקח את החודש הזה כדי להחליט. יקיריי, מה שבטוח זה שעכשיו אתם בליגה של הגדולים, וזה אומר שאתם צריכים לעשות סוויץ' בראש. איזה סוויץ'? כל אחד צריך שינוי, אבל לכם יש עכשיו את הכסף לעשות אותו. לא משנה איזה שינוי. בהתנהגות, באישיות, במשקל. אני מציע שהשניים האחרים יגידו לשלישי מה הוא צריך לשדרג. נגיד מה אתם אומרים על אדום פיתה. קידבג, מכור לאוכל? סוג של קרנף, עיניים גדולות. פח אשפה של ממתקים, עצמות כבדות. תחת גדול. אז אני מבין מבין השורות שאתם חושבים שאני צריך להוריד במשקל. זאת אופציה. ואנחנו ממש שמחים שזה בא ממך, פיתה. אוקיי. שחר, נקסט. אין לי מה... סטייל בעייתי. אני לא... הלוק לא מחמיא. איפור, כהה מדי. בגדול אפשר לחשוב על איזה שינוי קטן, אבל... יכולה לחייך מדי פעם. אז מייק אובר? שיהיה. אבל לא משהו דרמטי, כן? לא, ממש לא. טוב, אני מאחר. שב, מה אתה חושב שלך אין בעיות? לכולם יש אבל. אני חושבת שאתה עקשן מדי, קשה מבפנים וחסר אמון בבני אדם. הבנתי, אני ארשום את זה. רואה? בדיוק על זה אני מדברת. אבל יש לי גם הצעה לפתרון. מעולה, שלחי לי בוואטסאפ. אני חושבת שאם תחדש את הקשר עם אבא שלך, זה יעזור. תכלס. זה שאבא שלך כבר 5 שנים בכלא, זאת לא סיבה לנתק איתו את הקשר. פיתה, אין לך מושג, אל תתערב. משפחה זה הדבר הכי חשוב. בסדר, תטפלו אתם בשלכם ואני בשלי. אז לפחות תדבר איתו. ומה אני אגיד לו? מה? שהוא בן זונה? שהוא הרס את המשפחה? שבגללו עזבתי לפנימייה? שבגלל שהוא לא מצליח לשמור את הידיים שלו בכיסים והיה חייב לבצע מילה במיליונים, אז כל ילד בבית ספר היה מצביע עליי? כשהייתי כולה בן 13? שפתאום אף אמא לא מסכימה שאני אשחק עם הילד שלה. זין עליו. ואם הוא היה פה זה בדיוק מה שהייתי אומר לו. אז רדו ממני. אז סך הכל זה הלך חלק. אני לא התכוונתי ללחוץ על הפצע שלך, אבל אתה חייב לעשות איזה... טוב, אז שנזוז לאכול. שב. אתה לא זז לשום מקום. איך את רוצה שאני אוריד במשקל בלי שאת נותנת לי לזוז? ככה. מה זה, מה את עושה? מזמינה לנו טייק אווי. באמת? של מה? מאמן כושר. מחפש מאמן כושר תמורת שימוש חופשי במתקני הכושר של הווילה, פלוס בריכת שחייה חצי אולימפית. וחפש ג'סטה. חכה נראה איזה גורילה מתלהב אתה מקבל.
אני... גם אני. תנוחו. זה יואב. הוא מעדיף שיקראו לו פיתה. ידעתי שזה אני. נעים מאוד. עדי. עלייה ריאלית של 6.12% בשלוש שעות, זה היסטרי. אם ברוקר בשוק ההון היה מספר לי על מניה כזאת, הייתי אומר שהוא נוכל. כמו שאתה רואה, הכל אמיתי. בואו נדבר איתכם בכנות. יש לי עוד הצעה, לא פחות אטרקטיבית מאיזה ילד מקזחסטן, אבל משהו בכם ממש גורם לי לרצות לסגור איתכם את הדיל. הגיע הזמן שתקבלו החלטות, יקיריי. אנחנו לא יכולים לקבל שום החלטה בלי האדם. נו, מתי הוא חושב להגיע? שנייה. בריכה. לא גדולה. כאילו, את יודעת, חצי אולימפית. שנייה, לחץ, אני מגיע, רק מסיים פה משהו. אדם, זה דחוף, אנחנו צריכים לסגור את זה היום. טוב, יש לי אחוז סוללה, אני תכף בא. אין לנו זמן, אז תתחבר לויד של בזק מאיזה טלפון בסביבה. שיחת ועידה עם גבילי. שנייה. אפשר את הטלפון שלך? ברור, תרשום. 054. התכוונתי את המכשיר. בטח. אדם איתנו, אפשר להמשיך. אוקיי, המצב הוא כזה, אדם. אלמנט העולמי משקיע כל שנה רק באפליקציית בחורה אחת של מפתחים צעירים. יש התעניינות באפליקציה של איזה ילד קזחי. אבל אני עדיין בעדכם, ובינתיים אני עוד המנכ"ל של אלמנט. טוב, אז תגיע לכאן ותסגרו את העניין ביניכם, אוקיי? ביי. אני בדרך. אני זז לפגישה עם הלוביסט שלי בכנסת. ותמסרו לאדם שהחודש שקבענו עומד להיגמר. נמסור. פתי כבד בשביל הגברת, וסלט אלים בשביל האדון. תגידי, הסלט אלים, הוא מגיע עם תוספות? בעיקרון לא, אבל אני אגיד במטבח שזה בשביל השולחן של ג'סטה. איזה תוספות בא לך? צלעות הלב ופילה בקר. בשמחה. הגעתי. אני פה. היית חייב לאחר? זה היה חשוב. פגשתי את גבילי בחוץ, אני מעודכן. אנחנו הילד הקזחי. סבבה, אנחנו על זה, לא? סליחה? הכיסא הזה פנוי? כן. לא. האמת שרק רציתי לשאול אותך איזה משהו. אתה אדם? אני יכול להיות גם אברהם אם זה יעזור. אנחנו מכירים? וואי, לא. סליחה, אני אדר. נו, אז אנחנו כן מכירים. את אדר, אני האדם. מספיק מכירים בשבילי? אז אני וחברה שלי שם. עשינו התערבות עם אתה האדם שהמציא את ג'סטה, האפליקציה הזאת. אתה מכיר? ג'סטה. כן, שמעתי עליה. אז מי מכן אמרה שזה אני? האמת היא. הפסדת. סמיילי עצור. סמיילי חי בסרט. הפתעת. כאילו בלי דיסריספקט וכל זה, אבל אתה הכי לא נראה זוכה בכסף. אז כנראה שאני חייב לך. תיזהר. אני תמיד גובה את החובות שלי. מבטיח לי זה. תבואי אליי בערב לראות כדורסל? חולת מכבי. אחלה. נארגן משהו. בעלים של אפליקציה, אתה אומר. אתה יכול לעבוד. דבר איתי היום ב9. רגע. לא נתת לי את המספר. איך נדע אם יש לך משהו בקבס חוץ מכסף, אם אני אגלה לך? יש לך מלנת אלפים כסף. עכשיו יש לך גם אתגר.
נזמין סושי? האמת שאני מפוצצת מהחצי תפוח שאכלתי אתמול בערב, אז... טוב, אז אני מקווה שאת לפחות אוהבת פופקורן. יכולה לפנות מקום. תודה. ניקס נגד הלייקרס. משחק 3 בפלייאוף. מה ניקס? אמרתי לך אני חולת מכבי. ברור מכבי. נתת אתגר. אז אין ברירה. היי, נעים מאוד, אדר. מה קורה? איזה כיף, איזה כיף. היי. וואו, מאמי. יאללה ניקס! וואו. אמרת שאת תמיד גובה חובות, אז לא רציתי להסתבך. אתה יודע מה הכי בא לי עכשיו? שנלך לחדר המחשבים שלכם ונמשיך משם. זה קצת בעיה. אסור לי להכניס לשם אף אחד. אולי פשוט נעלה אליי לחדר? סמיילי עצור. מאמי, הכי בא לי בעולם ללכת לחדר המחשבים שלכם ולזרום משם. דימה, בלף! מצטער, בוס. אתה יודע כמה חיידקים יש בשפורפרת טלפון בכלא? אני לא אקרא שפרפרת זה שוב, בוס. חיי גיגו. הלו? שלום, מוכנים לקבל שיחת גוביינה מכלא רימונים? רימונים? רימונים, כן. מהאסיר רפי בן ארצי. רפי בן... כן, כן, בטח. הלו? שלום רפי, נעים להכיר. מדברת שחר, חברה של אדם. כאילו לא... חברה. חברה טובה. אני מבין. תודה שהסכמת לקבל את השיחה, זה הנוהל פה. אני מיד חזרתי כשהבנתי שמדובר באדם. אני מנסה לארגן לו פגישה איתך. כאילו... ביקור במעון שבו אתה... גר? בכלא. זה בסדר, אל תרגישי לא נעים. הוא מאוד מתגעגע אליך, רפי. זאת אומרת, הוא לא יגיד את זה בכל רם, אבל הוא... אתה חסר לו, בקיצור. שלחתי לו עשרות מכתבים, מתנות לימי הולדת. הוא לא הגיב אפילו. זה כי הוא היה עסוק באפליקציה בטח והכל. אפליקציה? ג'סטה, זאת אפליקציה שפיתחנו. סוג של רשת חברתית לקבלת טובות תמורת טובות. היא מאוד חמה עכשיו והיא הולכת להיות שווה הרבה כסף. כסף, יפה מאוד. אז אולי אדם יקפוץ לבקר השבוע בשעת ביקור. זה מאוד חשוב בשבילו. בטח, אני אחכה לו. ואם תוכלי להגיד לו ש... לא חשוב, אני אגיד לו כבר בעצמי. תודה, שחר, להתראות. להתראות, רפי. פיתה? מה יש? מה אתה נראה לחוץ? חבורה של מטומטמים, זה מה שאנחנו. מה זה? מה קרה? מה קרה? איזה האקר מהצד השני של העולם, חדר לנו את החומת אש ושיחק עם הדאטאבייס. מה אתה מפגר? איך נתת לזה לקרות? אתה רצית לעלות מהר לאוויר. להראות לגבילי שאנחנו מביאים יוזרים, זה המחיר. אמרתי מהר, לא אמרתי בלי הבטחה. מה הטירוף? איזה ילד תחת עם משקפיים בגודל של קדימה של אוטובוס ופנים מלאים בחצ'קונים שיושב באיזה חור בטיוואן, השתלט לנו על הדאטאבייס. פיצח את ההצפנות בסרבר ומנסה לחשוף את ה-IP של חלק מהמשתמשים שלנו. בום! בתוך פרצוף שלך, mother fucker! מה, סיימת? חייבים לשפר את ההבטחה בגרסה הבאה. תביא יוזרים, יהיה כסף. יהיה כסף לארגן הבטחה. קפיש? מרגיש כמו אחרי אימון. אימון! אני מאחר! אז היא תקרא אותי! רגע, פיתה! אז מה? בא לפה הרבה? גרה ליד. וואלה. איזה קטע, גם אני. איך זה שלא... מה, נפגשנו? דווקא ראיתי אותך פה ושם. מסתובב עם איזה מפגרת טוטל. אדר משהו? חשבתי שאתה חונך שלה או משהו כזה. והרסת את הכיף.
שלום. אל תתמוטט לי עכשיו. לא ליפול, פיתה, לא ליפול. פיתה נופלת זו פיתה עם... חור. ומפיתה עם חור נוזלת הטחינה. עוד 2 סקווטים. 2. 1. סיימנו להיום. מנוחה. אני חושב שאיפשהו בין ה-TRX לשכיבות צמיחה נפלה לי ריאה. יאללה. זמן למתנות. האמת שהבאתי לך משהו שנראה לי שתאהב. וגם יעזור לי לשים עליך עין בזמן שאנחנו לא באימון. אני לא בקטע של תכשיטים. תנוח, פיתה, אימון שחרור דחוף. זה תמיד אופק. יש בו GPS, מד קלוריות, יש בו הכל. ככה גם כשאני לא לידך, אני יכולה לדעת בדיוק כמה מדרגות עלית, מה אכלת ואיפה אתה. אולי פשוט עדיף שתישארי לידי. אולי. אבל רק למקרה שאני לא לידך. עוד משהו. 2 קופסאות אוכל. 1 לסנדוויץ', בריאות, כן? ו1 לירקות. ירקות. לא. חשבתי שעדי אמרה לך לא להתקרב למקרר אחרי 5. אני לא, רק חיפשתי את הסלרי, אז הזזתי את השניצלים הצידה. אתה לא תזהה סלרי גם אם הוא ייתן לך פיצוץ בעין. אתה יכול לשקר לי, אבל אתה לא יכול לשקר לעצמך. תתפלאי. דווקא אני משקר לעצמי הרבה שנים, וזה עובד לא רע. אני הכי לא רוצה להיות זאת שעומדת בינך לבין שניצל. אבל חשבתי שאתה רוצה להוריד קצת. זה אתם ביקשתם. בשביל הבריאות שלך, לא בגלל שום דבר אחר. כי מבחינת הלוק, אתה טוטל חמוד. תודה רבה. יש לך את זה ביותר מתלהב? נמאס לי מחמוד. לא מתאים לי יותר להיות חמוד. אתה הרבה יותר מחמוד. ביום אחד מישהי תרצה אותך בזכות מי שאתה ואיך שאתה. שלא תבין אותי לא נכון. אמא שלך לא תזהה אותך אחרי האימונים האלה. אמא שלי נפטרה. מצטערת. זה בסדר. זה קרה כשהייתי בכיתה ג'. אוכל לא באמת יכול לסגור לך את החור הזה של... אתה יודע, אין אמא. מזל טוב. עלית על זה שאני אכלן רגשי. לקח לך רק 2 ימים ושעתיים. אתה חייב לשנות את ההרגלים שלך, פיתוש. אני רוצה שתדע שאני מאחוריך לאורך כל הדרך, ואני מבטיחה שאני לא אתן לך ליפול. מילה. מה קורה כאן? שאל את הבוסית. שחר, מה זה? רמפה, בקטנה. תגידי לי, נדפקת? תודה על הדאגה, חמוד. אני גולשת מגיל 5. סיימנו. מעולה, תודה. למה לא התייעצתי איתי לפני? זהו? יש כסף, כבר לא צריך לחשוב על אחרים? אם לא אכפת לך, כל מה שאתה רואה כאן זה רק בגלל שאני חושבת על אחרים. החבר'ה שלי מהשכונה הישנה שחולמים על סקייט פארק ליד הבית ואין. החבר'ה שלך מהשכונה הישנה, תודה לאל, נשארו בשכונה הישנה. כן, נשארו לגור שם, אבל לא תאמין. הלימוזינה של אלמנט ששלחתי להם, מביאה אותם עד לכאן. עומר, איזה כיף שבאת. כיף גדול. לא רק בגלל הרמפה. הזוכה בתחרות אפליקציית השבוע היא, הם. הבחורה שנכשלה ב5 טסטים על אופנוע ומחפשת מישהי דומה לה שתיגש במקומה לטסט השישי בתמורה לאייפון פרוץ. אתה חושב שצריך לחסום אותה?
לחסום, לעצור, להחליף לה את כל התוכנת הפעלה בראש. והכי חשוב, לזרוק לה כבר את כל הסקייטבורדים האלה לפח. מה זה, מה קרה פה? שחר, פתחה סקייט פארק. שירות לקהילה היא נהייתה. בוקר טוב, ג'ו. מה זה שם? אשמח אם תואילו בטובכם לפתוח את המכסה. ג'ו, אתה אלוף. מה זה, ארוחת בוקר? מה, שקשוקה? יותר טוב, תואילו לפתוח את ארוחת צהריים, כאילו בשרי? הטייל. פיצה, תרגע, זה לא אוכל. אז למה? למה אתה סתם בונה ציפיות? ג'סטה, האפליקציה המטאורית שהגיעה תוך 1.5 שבוע ל1.5 מיליון משתמשים, תוכתר היום בטקס רשמי כאפליקציה המבטיחה של השנה. 1.5 מיליון משתמשים אולי אתמול. 1,924,000. טוב שבאת, סקייטבורד. היום אנחנו על השטיח האדום, אז תתכונני. אני קובע לחתור דחוף. תור למה? ניתוח. להסרת הגלגלים. מישהו הזמין... רגע, מי אתם? צוות מהפך. יש פה שחר? שחר זה בן הבת. אני מקווה שזה בן. יואו, תראי איזה בית. מה אמייזינג. בלמי את הפה שגרתית. מה בית של מופצוץ? אבא, כואב לי. אמא, אני מבייצת. מאלפת. מהרסת. מלחשת. זה מכאן. קירו, שחר. דוקטור, יש לנו בעיה חמורה של סקבוטיזס. מאמין, תבטלי את התור של 4.5. מה הבעיה עם איך שאני נראית? למה? את מתלבשת נורא מיוחד. לא, הבגדים שלך זה הכי 90s. של המאה ה-14. מוחרוד. עם רגליים כמו שלך, ללכת בלי עקבים, זה פשע. עקבים? על סקייטבורד? מאמי, תבטלי גם את 6.5. ומה זה העלק של הגרושה האוזבקית? לא, ככה התחילה השואה. טוב, אתם לא באמת מצפים ש... אוקיי, אז ביי. זה ייקח 2 דקות, חבר'ה. תרגישו בבית. ודאי, בובה. זה בול כמו הבית שלי. תראי, אחותי, אם זה הטעם שלך, אני מארגנת לך בול כזה. 1.5 שלך בפלורנטין. תראי את זאת, חיה בסרט. כסף למקיאטו בקופיקס אלה, רוצה וילה. תרגיעי חופפת. פשוטה. הררי. עד השם. ללכת בלי עקבים. זה פשע. תעביר לי את הקונסילר אפור עכבר. נגמר, נשאר רק החום ג'וק. לא, אני מתה, איזה פייס. ישר לווייג'בוק. וקודם הייתה 2 טיפות קרם לחוט פיונה. תראי, אוכצ'י. זה לא קצר מדי? בבי, מילוג $1.90 קפצת ל$1,000,000. בואי, היית רחוב אלנבי עכשיו כיכר המדינה. מה רע באלנבי? הלו, את הפרח הזה לא פה. תראי איך יצא קוקטי. מאלפת. מהרסת. מלחשת. לבלי, פשוט לבלי. אני צריכה להתרגל לזה עוד. מה להתרגל? זה בן אדם אחר לגמרי. פיפה מידלטון בחתונת הנסיכה קייט. ואגב, אחלה אפליקציה יש לכם. כן, היום בדיוק השארתי למישהי ג'סטה לבוא אליי להתלמדות. תמורה לקחה לי את השיוואווה להסתפר. למה לא ביקשת ממני? למה לא רציתי שתחזירי לי אותו בעברות פוקסיה מתוקה? הלו, רגילה, תורידי. מה שמזכיר לי, איך אנחנו מגיעים להשקה? כמו שאמר הדוכס מיורקשר, גם בסופו של יום גשום מחכה ענן נוצה. זה בסדר. יש לי כיוון בראש. אפשר להוריד.
5 דקות הקרובות האולם הזה רק שלנו. יש לכם 5 דקות. כל אחד בוחר אחת. בהצלחה. כן, וזאת שלי. עוד 3 שניות. 2, 1, ונגמר הזמן. בחרתי, אני בפנים! מושלם. חוץ מבעיה אחת, לאף אחד מאיתנו עוד אין רישיון נהיגה. את יותר מדי דואגת, אמרו לך? כבר שלחתי ג'סטה. היא כאן. ג'סטה שאחראית לפריצה הגדולה של השנה. בואו נשמע מה שאתם מייסדים לומר לנו ביום חגיגי שכזה. נו, מתרגלים? תראי, אני לא אגיד לך שאנחנו לא נהנים, אבל פייר, כמו שאני תמיד אומרת לאדם, כשמתאמצים ונותנים את הלב, יש תוצאות. אין לנו עדיין מה לספר, אבל היי, תורידו אותנו באפסטור או בגוגל פליי. ג'סטה. חבורה של חובבנים. אני גאה בך, אדם. מאוד. בהצלחה, אני מחכה לך פה. יש נשק? לא. הכל בסדר? כן, בסדר גמור. אוקיי. מי באת לבקר פה? לבקר? את אף אחד, אבא שלי, הוא עובד כאן. הוא סוער, אז אני מחכה לו, כי נתקעתי בלי מפתח הביתה. נו, אז מה אתה יושב פה כמו בן של אסיר? אני אקרא לו, איזה אגף הוא? לא צריך, באמת. תודה, אני אחכה לו. נו, הגיע כבר האדם? עוד לא, דימה. אמא שומר לעכב אותו בש"ג. אני מפוצץ עם אמא שלו. אתה לא מפוצץ אף אחד בלי מילה שלי, איגור, הבנת? אני מצטער, רפי, הבן שלך לא הגיע. אני באמת מצטער. התאמנת? אין חיידקות. מקבלים חיידקים, נתון טמבל. נו, איך היה? היה סבבה. פתחתם הכל? דיברתם? השלמתם? פתחנו הכל, דיברנו, השלמנו. ועלה לי אחלה רעיון לפיצ'ר חדש לג'סטה. זה מה שהעסיק אותך בפגישה? פיצ'ר חדש? לא בפגישה, אחרי הפגישה. זה אחלה רעיון. בואי, אני אספר לך בדרך. אם לא שמעתם על אפליקציית ג'סטה, אתם כנראה לא חיים על כדור הארץ בשבוע האחרון. איך קרה ש3 שמיניסטים מסתכלים על כל תעשיית הסלולר מלמעלה? 3人のイスラエルの若者がアプリケーションジェスタ世界を制覇しました。 Se llama Jesta y es lo que más se vende en el local de aplicaciones. Excelente cosa, no se pierdes. לדעתי אנחנו יכולים לרוץ עם הגרסה הזאת עד מקסימום 10 מיליון יוזרים. אתה מבין שבקצב הזה אנחנו מגיעים ל10 מיליון תוך שבוע, כן? או שעושים עדכון גרסה לתיקון באגים, או שעובדים על גרסת אלפא חדשה. אי אפשר גם וגם. אין לנו צוות של 200 מתכנתים. אני עדיין עובד על ה128 ג'יגה האלה. לא הבנתי. אז איפה אנחנו עומדים?
במקום, במקרה הטוב. אם לא נכניס שיפורים לקוד, היא לא תחזיק מעמד לאורך זמן. זה בדיוק מה שגבילי רוצה, שניתקע. שנבין שזה גדול עלינו ונמכור לו את ג'סטה. אם זו הייתה התוכנית שלו, אז הוא ממש בכיוון. אין מצב, אנחנו בנינו את ג'סטה מאפס, בלי אלמנט. אז אין סיבה שכשקצת קשה, ישר נזחל אליו על 4. מיליון שקל כל אחד, זה לא על 4. תקשיבו לי טוב. יהיו זמנים קשים ויהיו בעיות. אבל דבר אחד לא ישתנה. בדיסק און קי הזה יש מידע ששווה מיליונים. והרבה. במקום למכור את ג'סטה בזול, בואו נתמודד עם הבעיות. שינה אותך קצת הביקור אצל אבא שלך? עזבי אותך, נו, זה לא קשור. בקיצור, מה אנחנו אומרים לגבילי? הגרפים בעלייה, הטראפיק של הג'סטות בשמיים. 250,000 יוזרים מצטרפים כל יום. לא יכול להיות יותר טוב מזה. אני חושב שאתה מציג תמונה מאוד חלקית, האדם. ממש לא, גבילי. יש לנו... מה שיש לכם ביד זו גרסת בטא. פיתוח ביניים. אני מעריץ את היכולת שלכם להגדיל את ג'סטה בתנאים כאלה, אבל אתם על קצה גבול היכולת. כדי לפתח גרסה שיכולה להחזיק את עצמה, צריך מחלקת תכנות, מחלקה טכנית, צוותי תפעול 24/7, זאת עבודה ל-100-120 איש. תמכרו לי את ג'סטה, חבר'ה, קחו 1,000,000 שקל כל אחד מכם, ותעבדו אצלי קבוע, במשכורות גבוהות מאוד, ראש מחלקת עיצוב, ראש מחלקת פיתוח, מנהל מותג. כן, מר אדרי. צהריים טובים. לגבי הסרט החדש אלמנט בפנים, תרשום אותי על 2 מיליון מתחת לקו. בואו נלך על זה. אני גם חושב. גם אני. בסדר גמור, אז אני מחכה ל-SMS ממך, יש לי הרבה כסף כאן בעסק. 100%. ביי. נו, יש החלטה? יש החלטה. מר גבילי, ג'סטה שלך. תמורת 10 מיליון שקל. מה? אני לא חושב ששמעתי אותך טוב, אדם. 10 מיליון. היא שווה את זה. יכול להיות שהמים מהבריכה נכנסו לי לאוזן, כי אני שמעתי מישהו כאן זורק מספר דמיוני. 1,000,000 שקל, פלוס משרה בחירה באלמנט, לכל אחד. זאת ההצעה. תרגישו חופשי לדון עליה בדרך החוצה. אם אתם מתכוונים להמשיך לעשות לי פרצופים, אני יכול ללכת. אתה יכול ללכת, נסתדר בלעדיך. הנה, תראה. פיתה, תן איזה ירידה עצמית על המשקל שלך. פיתה, יא דבה, יא קולר עם 2 רגליים. תסתובב רגע, נראה את הפנים שלך? מה זה הפרצוף שלך או שיש ליקוי חמה? רואה? אפילו בדבר היחיד שאתה טוב בו כבר לא צריך אותך. יקיריי, שכחתי את השואב בחדר המחשבים. אפשר לבקש שמישהו יפתח לי את הדלת עם העין? פיתה, אני מחשיבה לך את זה כאימון. חבל להחזיק אותך פה, מר פיתה. אני רוצה להמשיך לנקות. החדר הזה זקוק לאוורור. בסדר, אבל... תעשה את זה זריז. הולה. איפה הקפטן שלי? מה, זה פתחו באשקלונה ולא סיפרו לי? גלשן, משהו להזיז את התחת של המתכנת שלכם, קצת עבודה במים. רוצה לנסות? מה קורה, עדי? היי. בקיצר, הוא הלך לפתוח לאוסף את החדר מחשבים. השוקיסט הזה שכח שם את השואב אבק. תגידו, אתם סבבה עם זה שהוא לבד בחדר מחשבים? שטויות, גם ככה פיתה איתו. מה העניינים? גוד גאד, הבהלת אותי כהוגן, גבירתי. מה אתה עושה שם? מנקה מתחת לשולחן. בלי להישמע חצוף מדי, כדאי להגיד למר פיתה להפסיק להחביא בוטנים בכיס. זה הכל נופל פה מתחת לשולחן. עזוב, אתה לא צריך להישאר לנקות פה על 4. פיתה כבר אכל את זה מתישהו. גוד גאד! מה? קבוק! נו,
מסכן, הוא זוחל שם על ההר בצד קבוקים ובוטנים. נשבע לך שזה לא שלי. מה, פיתה עוד לא הגיע? אימון מחזורי בפארק. עוד דקה הוא פה. אפשר די עם הרעש הזה? הרעש הזה זה הכנסה פסיבית, חיים. אני אוהב את זה. את זה אני מבינה, אבל אתה חייב להבין שאתה לא לבד כאן. אנחנו שלושתנו קבוצה אחת, ואתה לא אוהב למסור את הכדור. זאת לא מאמנת. מתנקשת מבלרוס. תירגע, אימון מחזורי עוד לא הרג אף אחד. יותר מ-1,500 איש בארצות הברית בלבד מתו בשנה האחרונה במהלך אימון. אצלי עוד אף אחד לא מת במהלך אימון. ודקה אחרי? נפלת או שאתה מחפש שאריות? היי. אתה פתטי. צודקת. זה באמת לא לעניין שאני מפנק רק את אלה שנראות טוב. מה הקשר? בירה נשר. סיבוב שתייה לכל מי שפה. ואחד דיאט לחבר היקר שלי פה. עכשיו את מרוצה? אדם, זה לא לעניין. מה, גם אתה בא לחנך אותי עכשיו? אני לא בא לחנך אותך. אני רק חושב שלנפנף בכסף זה לא לעניין. מוזר, לא שמעתי אתכם אומרים את זה כשגבילי העלה אותנו על הליקופטר בשביל אוכל. כי זה היה שואו-אוף שלו, לא שלנו. סמיילי מופתע! סמיילי חי בלה-לה-לנד. חופרת, אה? לא תפסיק לחפור עד שתמצא זהב. הדר זרקה לי אחלה רעיון. או, את זה אני חייבת לשמוע. מסיבת בריכה מטורפת אצלנו בווילה לכל החבר'ה מהפנימיה. תגיד, אתה אמיתי? רוב הפנימיה זה אנשים סבבה, ובא לי שהם ייהנו קצת. מה רע בלפנק אנשים שאנחנו אוהבים? ומה עם כל החארות האלה ששמו עליך זין כל השנים? שהיית אוויר בשבילם? שהתעללו בפיתה בלי רחמים? בשביל הטובים זאת תהיה מסיבה שהם לא ישכחו. גם בשביל החארות זאת תהיה מסיבה שהם לא ישכחו. אתם מוכנים לעוף איתי? אתה יכול לסמוך עליי, ואם יש בעיה דבר אני פה. אתה יכול לסמוך עליי, ואם צריך איזה ג'סטה תגיד אני כבר בא. אף אחד לא מכיר אותך יותר טוב ממני, אף אחד לא מכיר אותך יותר טוב, ואם אתה צריך תמיד קורא לי. אז אם אתה מרגיש סבבה דבר איתי אחי, נטוס ישר למעלה אז בוא תזרום איתי, ואם אתה קצת בבאסה נשים אותך טיל של נאסה. כולם פה חברים, כולם פה חברים. אז אם אתה מרגיש סבבה, ואם אתה קצת בבאסה, אז אם אתה מרגיש סבבה, ואם אתה קצת בבאסה, אתה יכול לסמוך עליי. לפעמים לא צריך לדבר יותר מדי, אני מבין, הכל פנן. 2 דקות אני בא ונסגור את העניין. אף אחד לא מכיר אותך יותר טוב ממני, אף אחד לא מכיר אותך יותר טוב ממני, ואם אתה צריך תמיד קורא לי. זה ה-never or now, כי הם לא שכחו מאיפה באו. אם גדלנו ברחוב וחלמנו בלי סוף על הנוף של כפר שמריהו, אין זמן לחדש, זה או החברים או הקש. אני לוקח את שניהם, כל השיט שביניהם אני מחזש אש. אל תבאס, עושה לי ג'סטה, צרת רבים, חצי נחמה, חיים שלך דבש. אם אתה מופלט תפתח שולחן לכל הג'מה. אתה גדלת איתי מלמטה, אז מה ששלי שלך. אולי יצאת מהשכונה, אבל השכונה לא תצא ממך. אז אם אתה מרגיש סבבה דבר איתי אחי, נטוס ישר למעלה אז בוא תזרום איתי, ואם אתה קצת בבאסה נשים אותך טיל של נאסה. כולם פה חברים, כולם פה חברים. אז אם אתה מרגיש סבבה דבר איתי אחי, נטוס ישר למעלה אז בוא תזרום איתי, ואם אתה קצת בבאסה נשים אותך טיל של נאסה.
בוקר טוב. נועה? נועה, נכון? וואי, סורי, זה שחר, כן? אני תמיד מתבלבלת בשמות סורי. סמיילי מתפדח. סמיילי מצחצח שיניים עם המברשת של אדם? הששת זה הכי מסוכן, שתדעי. כן, גם טפשת. סליחה? תצחצחי טוב. 4 מתוך 5 רופאי שיניים ממש ממליצים על זה. אבל החמישי גר בהודו, זה לא משנה מה הוא אומר. תגידי, האמת, את חושבת שאני בשלה למערכת יחסים מחייבת עם בן אדם אחד? תכלס, את שלב אחד אחרי הבשלות. איך קוראים לזה, נו? ריקבון. את מצחיקה לאללה, נועה. בוקר טוב. איך עבר הלילה? פותר לי עם השאלות האלה על הבוקר. מה נסגר שחר? קמנו על צד שמאל? סמיילי מחייך בציניות? סמיילי לא שם זין. תרגיע. תרגיע, את חלאס. מה את עושה לי פרצופים של דודה על הבוקר? רוצה דודה? קבל דודה. הבעיה שלי שאתה מסתובב עם הדר זה לא שהיא סתומה שלא ברא השטן, אלא שהיא מסתכלת עליך כאילו אתה ארנק. כן, אני לא סומכת עליה. הנה, אמרתי את זה. אם אתה לא רואה את זה, אז כנראה שאתה סתום לא פחות ממנה. לא, כי את גאונה, שחר. את יותר חכמה מכל העולם. לא מכל העולם, רק מי שנמצא פה. וואלה, אז אם היית כזאת חכמה, כבר היית קולטת שבכלל לא ביקרתי את אבא שלי, ושמעתי בש"ג של הכלא חצי שעה וחזרתי למונית. מה? אני לא מאמינה. איך את מצפה שאני אוריד אותך מהגב שלי אחרת? בוקר טוב. לא עכשיו, פיתה. אני רק... אנחנו באמצע משהו. מה קרה? מה אתה מתערב? אבל... רד ממני גם אתה. סך הכל היה בוקר נפלא. איזה פינוק. שחר! אדם! מה אתה צועק? את נגעת לי במקרה במחשב? לא, למה? אדם נגע בו אולי? לא מכירה שום אדם, למה? מה קרה? מה אתה צורח כאילו נגעו לך בבורקס? אין שום צליל שמראה שמורידים את ג'סטה. אני רגע לבדוק באדמיניסטרטור כמה הורדות היו בלילה. 0. גם 0. לא מספיק שהוא מתחרמן עם הסמיילי סתומה הזו, עכשיו הוא גם משקר לי על הביקור שלו בכלא. 0 הורדות ב-11 שעות. מה? בטח תקלה, נו, בואו נירגע. וואו, איזה עצה מדהימה. ממי קיבלת אותה? מהדר? שחר, את יודעת משהו? נשבר לי הזין ממך. נשבר לי הזין מזה שאת... שיט! מה קורה כאן? השתלטו לנו על המחשב מרחוק. המייל שלי עובד, אבל אין כלום. גם אצלי. אין כלום, אז על איזה דואר הם מדברים? יוסף, הוצאת היום דואר מהתיבה בחוץ? בהחלט, הגיעו כמה דברים. בכל הקנות מעולם לא ראיתי אנשים כל כך נלהבים לקרוא פליירים של הדברת ג'וקים. איפה הם? ובכן, לרוב הם באים בעיקר מהפתחים של הביוב או מתחת לא הג'וקים, הדברים שהבאת בדואר. הנה הכל כאן. הנה זה. ג'סטה בחופשה עד להודעה חדשה. תגיעו מחר בשעה 2:00 לרציף 3 במרינה עם גרסת הבטא של האפליקציה על דיסק און קי. תמורתו תקבלו תיק עם 3 מיליון שקלים במזומן. רוצים לפנות למשטרה? נפרסם את רשימת הלקוחות והג'סטות. בלי אנונימיות אתם כלום. תראה בים. נ"ב בלי טלפונים ניידים. אז זה לא הדברת ג'וקים, אה? ראיתי נוכלים, ראיתי שרלטנים, ראיתי אפילו מעורבות של משפחות פשע, אבל דרישת כופר כזאת בשלב כל כך מוקדם? זה חדש. מי זה יכול להיות? אין לי מושג, אבל דפקו לכם את כל הרשימה של כל מי שמשתמש באפליקציה. גם למה הוא ישתמש בה? בלי אנונימיות לא תהיו שווים הרבה. טוב, זה גם מה שכתוב במכתב. מה שבטוח אל תעזו לפנות למשטרה. טוב, אני יכול לבנות הכל מחדש. הכל נמצא אצלי בראש גם ככה. הבעיה היא זה שאם הדרישה הזאת תודלף לתקשורת, זה יראה לציבור את החולשה שלכם. את הקלות שבה פורצים לכם לשרת. אף אחד לא ישקיע בכם שקל, זה יהיה הסוף של ג'סטה. בשביל זה אנחנו פה? אז עכשיו שיש לכם תפוח אדמה לוהט בידיים, אתם מחפשים להעביר אותו לאלמנט? טיימינג גרוע, רבותיי. אני מעדיף שלא תיצרו איתי קשר עד שהעניין הזה ייפטר, אם הוא ייפטר. אז אתה משאיר אותנו לבד? החלטנו ללכת על האפליקציה של הילד הקזחי.
אתם יכולים להשתמש ביאכטה של אלמנט לביצוע החלפה אם זה עוזר. אני אדאג שהיא תחכה ברציף 3, מעבר לזה אתם לבד. צ'אנס אחרון, גבילי. יש לך את המשאבים. אני מצטער. מה שלום הבודי בילדר שלי? היי. אתה זוכר שיש לנו אימון כוח, כן? קרה משהו? מה, אנחנו מבלים? קיבלנו דרישת כופר על ג'סטה. אנחנו צריכים להעביר את הדיסק און קי עם כל הנתונים של האפליקציה למרינה. אתם צוחקים עליי. ברצינות? וואו. ג'סטה תמורת 3 מיליון שקלים. רגע, כבר הציעו לכם סכום כזה וסירבתם, לא? כן, גבילי. בוא'נה, זה צירוף מקרים או ש... האמת שבזמן האחרון, משהו מריח לי מסריח עם יוסף. כל הזמן הוא רוצה לנקות את החדר מחשבים דווקא. מזל שאבא שלי לא יודע כלום על האפליקציה, אחרת הוא היה חשוד המיידי. מה? יכול להיות שהוא קצת יודע. סיפרת? לא, אני לא מאמין לך שאת סיפרת לאסיר שיושב בכלא על מעילה של מיליונים בחברת הייטק, שיש לנו אפליקציה עבדם, תירגע, הוא יושב בכלא בלי חופשה אחת ב5 שנים האחרונות. מחר ב-11 בבוקר אנחנו לוקחים את היאכטה של גבילי. מה זה משנה אם זה יהיה על הרציף או על היאכטה? תחשוב רחב, פיתה. על הרציף אנחנו 3 ברווזים במטווח. על יאכטה עם עוד 20 איש, אנחנו במסיבת הקיץ של ג'סטה. אתה דפוק לגמרי, אה? גם מהמצב הזה אתה רוצה לעשות מסיבה? מבחינתם זאת תהיה מסיבה, מבחינתנו הם יהיו עדים. הם התעודת ביטוח שזה יהיה ג'סטה תמורת כסף ולא ג'סטה תמורת כדור בראש. נסכן עוד כמה עשרות אנשים? תשמע לי רעיון די גרוע. למה? זה דווקא רעיון די גאוני. האמת היא שהייתי שמחה אם גם את היית בה. כשאני חושבת על זה, אולי כדאי שלפחות מישהו יישאר פה לשמור שיוסף לא יעלה על היאכטה הזאת. מה פיתה? הבלת אותי. 1000 סליחות, לא התכוונתי. לא ראיתי אותך נבהל ככה מאז הארוחה ההיא, כשגילית שהמנה העיקרית זה גרנולה. קודם הכסף. אז נחליף ביחד? ב3. 1, 2, 3. תרגיל, פיתה, תפוס לקופסה! למים, עכשיו! אתם לא תקבלו את זה! אדם, קרוץ! נו, פיתה! פיתה, חוק הדיסק יקפוץ! ברחו מפה! השכנים התלוננו שאתם עושים רעש, נגמרה המסיבה! תחנה הבאה, קפריסין! אני מתה! המוות שלי! הצילו, עד השם! אם אני יוצאת מזה אני שומרת שבת! אני יוצאת מזה אני שומרת נידה! תמדי למזח.
תאריני מוחה, שלא יראו אותך. אני מנסה. חייבים לשחרר את פיתה. את ג'סטה ואת פיתה. אדם, אנחנו לא מבינים בזה כלום, אנחנו לא יכולים לעזור לו. אני מכיר בן אדם שמבין בזה. שוב אתה עם המפתח. מה איבדת היום? את הסנדוויץ'? את הפיתה. זה אבא שלך? שתו אבא. זה אבא שלי. אדם? אדון, כבוד גדול, אדון אדם. אדם הגיע. אני מכיר את הבן שלי, דימה. קח את איגור ותלכו לאסוף את הכספים מהששבש, יאללה. אני רק משאיר לך פה חבילה של מגבונות לחור. ספסיבה, איגור. יאללה. לא סווידניה. דו סווידניה. סווידניה. את בטח שחר. אני מצטער שאנחנו צריכים להיפגש בפעם הראשונה במקום כזה. זה בסדר. אדם, כמה פעמים חלמתי שאתה תשב כאן על הכיסא הזה מולי. יש לי בעיה. אני צריך שתעזור לי. איך אני יכול לעזור לך, ילד? אתה הרי כבר יודע על האפליקציה שפיתחנו. אם אני יודע, כל הסוהרים פה יש להם את זה. כולם עם העיניים בתוך הג'סטה. אז קיבלנו דרישת כופר של 3 מיליון שקלים על האפליקציה. והגענו לעשות את ההחלפה, והם חטפו לנו את המתכנת. לחטוף בן אדם בשביל 3 מיליון שקלים? תגיד לי שאתה לא קשור לזה, רפי. אתה באמת חושב שאני אעשה משהו שיפגע בך? לא, כי לא גרמת לי לעזוב את בית ספר ולהתחבא מכל העולם לפני 5 שנים. אני מבין שאתה כועס עליי. אבל אתה לא כועס עליי כמו שאני כועס עליי. אני איבדתי את הבן שלי, את הילד היחיד שלי. ואף אחד לא יחזיר לי את השנים האלה בלעדיך. יש לך רעיון מי יכול לעמוד מאחורי דבר כזה? את אבנר גבילי, אתה מכיר? גבילי? הוא נוכל רציני. ידעתי. אבל נוכל במסגרת החוק. עורך דין כזה שבוחש עם חברי כנסת ולוביסטים. אתה מכיר אותו טוב, אני מבין. תראה, כדי לחטוף ילד בן 18 צריך להיות גם חרא של בן אדם וגם טיפש. ואבנר גבילי לא טיפש. זה הכיוון היחיד שיש לנו. אני אברר קצת מסביב ואחזור אליכם תוך כמה שעות. תודה, רפי. אתה לא חייב לראות אותי אם אתה לא רוצה. אני אבל מאוד מאוד אשמח. א', אני לא רואה את ג'. המסכה הזאת? סמק, אני מוריד את המסכה הזאת. קהל חוט מה... חלאס! תניע את הכלי השני בתוכניות. מה אתם רוצים ממני? איך אתה רוצה שנספר לך מה אנחנו עושים? בשיר? אולי במצגת פאורפוינט? פאורפוינט. אהבתי. אין ברירה, אני מערבת את המשטרה. את לא מבינה מה זה אומר? כל דקה שעוברת והיאכטה הזו ממשיכה לזוז, אנחנו מאבדים אותו. הדיסק אונקי אצלנו. יש לנו קלף מולם, זה לא פיתה שהם מחפשים. הם רוצים את מה שיש לנו כאן. אתה באמת רוצה לחכות ולראות אם אתה צודק? או שנתחיל להזיז את התחת ונעשה משהו? מה את רוצה שנעשה? שנדבר עם גבילי? בן אדם שאבא שלי הנוכל אומר שהוא נוכל? או שאת מעדיפה להתקשר שוב לכלא רימונים? לא, את יודעת מה? בואי נקרא לי יוסף. שחשבת שהוא שואב אבק, אבל הוא בינתיים מנסה לשאוב לנו את כל הג'סטה ואת הכסף מתחת לאף. אז מה אתה אומר? שאין אף אחד שיכול לעזור לנו? מה קורה? ראיתי שהדלת פתוחה, אז רצתי. איפה פיתה? ההחלפה השתבשה, הם חטפו אותו. מה? הוא בידיים שלהם עכשיו. רגע, מה דיסק אונקי? אצלי. אני רוצה לערב את המשטרה. ממש לא, זה רעיון גרוע. עם פיתה בידיים שלהם, אנחנו לא רוצים ללחוץ עליהם על הכפתורים. אמרתי לך, במיוחד שאנחנו לא יודעים מי עומד מאחורי זה. אז מבחינתך כולם חשודים, כולם מתחמנים אותנו מאחורי הגב. אי אפשר לסמוך על אף אחד, לא עליי, לא על אבא שלך.
העיקר שעל הדר אתה סומך. רגע, את חושבת שאולי... כן, אני חושבת שאולי. אתה יודע משהו בכלל על הסמיילי החטטן הזה? רקע, חברים משותפים, משהו? כי היא יודעת עליך ועל ג'סטה הכל. היא הולכת אחריך כמו צל, היא לידך בשיחות טלפון, בפגישות שלנו עם גבילי, היא מסכסכת שיניים במברשת שלך. טוב, אתם יכולים להירגע? להם יש את פיתה, לנו יש את הדיסק. כל מה שצריך זה לעשות החלפה. בוקר טוב, סופרמן? מה זה? מאיפה הסנדוויץ' הזה הגיע לפה? זה הסנדוויץ' שהכנתי לו אתמול. שיט, הוא זרק לנו בטעות הקופסה לא נכונה. בטעות. בכל מקרה, לחוטפים יש בידיים גם את פיתה וגם את הדיסק און קי. בסדר, לפחות להם אין מושג שזה מה שהם מחזיקים. אני חייב לאכול משהו דחוף. כבר שעה וחצי לא הכנסתי כלום לגוף. אחי, תן לו כבר משהו שיסתום את הפה. יש לי קופסה עם סנדוויץ' בתיק שלי. איזה קופסה? לא יפה לי לתקוע עכשיו משהו. לקחת סנדוויץ' בתיק אוכל של ילד זה כמו לשדוד זקנה על כיסא גלגלים. מה שעשינו אתמול. וואלה. תביא נראה את הסנדוויץ'. לא אותך. קופסה של ספיידרמן. זה לא ספיידרמן, זה סופרמן. סופרמן אחותך. המתחן גל עם הקרחת האדומה זה ספיידרמן. ספיידרמן. אל תפתח את הקופסה! מה זה? תראה את הג'בטה הזה, חושב הוא מחלק לנו הוראות. אני התבלבלתי בקופסאות, בקופסה הזאת יש סנדוויץ' נקניק מלפני שבוע. גוש רקוב, מלא סירחון ומחלות. אתה יודע מה שבוע בשמש יכול לעשות לנקניק? סמו, הרסת לי את התאבון, יא ג'בטה. זה הכרחי עכשיו לחפור לנו את המוח עם הגלגלים? זה עוזר לי להתרכז. כל אחד יש את הדרך שלו. אתה מזמין סיבוב שתייה למסעדה שלמה. אני מזיזה את הגלגלים של הסקט. לבריאות. טוב, כבר עברו 4 שעות, הם יכולים להיות בכל מקום. תגידו, הוא שם את הצמיד שהבאתי לו? זה מה שדחוף לך לדעת עכשיו? כמה קלוריות מאבדים כשקושרים אותו על יאכטה? שתוק רגע, היא צודקת. יש בצמיד הזה GPS מובנה. אני יכולה להיכנס לאפליקציית תיקון, לדעת איפה הוא עכשיו. יש. אל תזוזו לשום מקום, אני כבר אביא אותו. נעול עם סיסמה. את יכולה לפרוץ את זה? נראה לך, אני מגמת אומנות, לא מחשבים. חוץ מזה, כל התחום הזה של קידודים והצפנות זה חצי קעת האנשים שמתעסקים בזה. מי זה? אין לי שמץ. תדליק את האור בכניסה, נראה יותר טוב. עצור מיד, המקום מוקף בשוטרים! חייבים שיוריד את הקפוצ'ון, שנראה מי זה. תפעיל את הטלוויזיה בסלון. הוא בא לכיוון שלנו, מה עושים, שחר? תדליק את הקומקום, הוא יחשוב שאנחנו במטבח. לאן את הולכת? אדם, תעיף ממני את הרגל או שאני יוצר אותך על ריחה על תחת של שוטר במילוי תפקידו. יוסף? סמל ראשון יוסי עזרא, מספר שוטר 405117. אבל מה... בסדר, הייתי באנגליה פעם אחת, לשבועיים. נסעתי עם אשתי לראות משחק של יונייטד. חוץ מזה, אני גם חוקר ביחידת הסייבר של המשטרה. אז אתה שוטר סמוי, כאילו? לא כאילו, בעיקר צד נוכלים שעוסקים בכופרה. אבל למה כאן? כבר כמה חודשים שאנחנו חושדים שאלמנט מעורבת בסוג כזה של פשיעה. אני מדבר איתכם לפני שג'סטה בכלל הייתה קיימת. אז החלטתי להתקרב לגבילי כדי לגבש תשתית ראייתית. אני ידעתי שגבילי עומד מאחורי דרישות הכופר האלה. חתיכת חרא. עוד לא הצלחנו למצוא עליו כלום. כלומר, חוץ מזה שהוא באמת חתיכת חרא. לא שלם להחזרי נסיעות על העבודה בווילה, התחת הזה. כמו שהדוכסית מווינסדור אמרה פעם, קוסם אין עמק איתכם. מספר חסום. יש לך חוב ארנונה לעירייה? לא. אז תענה ושיהיה על ספיקר. הלו. שלום, מדברים מכלא רימונים. אתה מעוניין לקבל שיחת גוביינה מרפי בן ארצי? מעוניין. דברו. אדם? כן, רפי. אני שומע את עצמי פעמיים, אתה על ספיקר או משהו?
כן, אני עם שחר וסמל ראשון יוסי עזרא. סמל ראשון עזרא. עדיין משחק מחבואים עם האקרים, עזרא? עדיין תקוע בתאים עוד 5 אסירים, רפי? הייתי ממשיך לקשקש איתך בכיף, אבל יש לי משהו דחוף לספר לבן שלי. אני מקשיב. קיבלתי מידע פנימי אמין. לגבילי ולאלמנט אין שום קשר לפרשה הזאת. מי שעומד מאחורי הקנוניה הזאת התמחה פעם בסיליקון ואלי בקריפטוגרפיה, אבל עבר מהר מאוד לרשימה השחורה של ה-FBI. השם האחרון שנעשה בו שימוש זה מתיאס. עדי מתיאס. אני מכינה לך סנדוויץ' בריאות. אני מצפה שתאכל אותו. איפה הדיסק? אני לא יודע על מה את מדברת. איפה הדיסק של ג'סטה? שמן לא שאל את השאלה הזאת שוב. לא מאמין שאת עושה לי את זה. יש לך הזדמנות אחרונה להגיד לי איפה הדיסק. אתה מרשים אותי, פיתוש. בחיים לא ראיתי אותך רץ ככה. תגיד, יש מצב שעשית כמה גרם? כמה אתה שוקל בכלל? אין לי מושג. אבל תוסיפי לזה עוד 128 ג'יגה. מה תעשי? מה? תפטרי מדיסק און קי ששווה עשרות מיליוני שקלים? מתישהו אתה הולך לחרבן את הדיסק הזה. תהיה בטוח שאני אהיה שם בשביל לנקות אחריך. מה החבאת פה, מיץ! שזיפי, מה אתה יודע? יכול לעזור לנו, פיתוש? מותר לי רק דיאט. אל תדאג, אני לא אגלה לאף אחד. זה עוד רחוק? חצי קילומטר. יש לך דקה להוציא מהתחת הדיסק און קי. היציאות שלי זה לא טיול בפארק. אי אפשר לעמוד עם סטופר. תשובה לא נכונה, פיתוש. והזמן שלך עבר. כדאי מאוד שתשמור על פה סגור ותחת פתוח. תרפה פיתה. תרפה. אתם תופסים מחסה, לא מוציאים את הראש ולא חותרים למגע, ברור? אני מתקדם לכוון את הכוחות. יש משהו שחשוב לי להגיד לך. זאת אומרת, במקרה שאחד מאיתנו לא יצא מכאן. לא עכשיו או ששנינו לא נצא מכאן. יש לך דקה להוציא מהתחת הדיסק און קי. אני אשבעת לך פיתה אם אתה לא תגיד לי איפה זה הולך לחוף לך. מאוד לחוף לך. שומעים? כל הכוחות להתקדם לכניסה ולחכות לסימן ממני. מסוק קטן נשאר בחיפוי. שמעת את זה? את לא מבינה שאני לא במצב של לשמוע משהו? תצמיד את עצמך לכיסא. בתור המאמנת כושר. סתום. עדיין יש לי אותך, ומסתבר שאתה שווה משהו.
עדי, אני מזהיר אותך. מזהיר אותי. ממה בדיוק? אתם לא מבינים מה עבר עליי כאן. יהיה לך מספיק זמן לספר לנו. לא בשביל משהו, כן? אבל... דיסק און-קי עליך? פיתה, סיימת? אל תשלח לו להוריד את המים. לא מאמינה שאמרתי את זה עכשיו. אולי נחפש ג'סטה מאינסטלטור? בחיים שלי לא ראיתי אנשים נגדים כל כך להרים 100 מיליון שקל מהאסלה. אני רוצה עוד 10% מהמניות על העניין הזה. סיפור הסינדרלה של אפליקציית ג'סטה מגיע לשיא מהאגדות. בצהריים עוד היה נדמה שהאפליקציה נמחקה, התעבורה הושבתה, המשקיעים ברחו, אבל תוך 3 שעות בלבד מרגע לכידתה של עדי מתיאס, ג'סטה חזרה לחיים ובגדול עם למעלה מ-28 מיליון משתמשים רשומים. אין לך מושג כמה זמן חיפשנו את הבן אדם מאחורי הכופרות האלה. הלו, לא לשפוך על הרצפה, אתה לא בבית. וזה כל מה שיפה ב-C++. הקידוד של האלגוריתמים יושב בצורה מודולרית על שרת עם כרטיס קול אינברטי. וואי, אני ממש אוהבת את הראש שלך. הכל תלוי אם החומרה מספיק חזקה כדי להחזיק את השרת. זוכר שאתה חייב לי ג'סטה, נכון? עשיתי כמה טלפונים, אנחנו על זה. לא ראינו את זה מגיע, אה? סמיילי בשוק. אדם, יש מישהו בדלת, זה בשבילך. ערב טוב. אדם? תעשה את זה זריז רפי. גם ככה אנחנו עושים לך פה ג'סטה. אדם. אבא? כן, זה אני, אבא. רציתי להגיד לך משהו, אבל לא הספקתי כשנפגשנו. אתה יודע, אני יושב כבר כמה שנים, ורק היום הבנתי על מה אני יושב. אני יושב כי אני חרא של אבא. לא חשבתי על המשפחה שלנו ולא עליך, וכואב לי אתה זה ששילם את המחיר על הטעות שלי. בזמן שנותר לי בכלא אני מתכוון לנסות לתקן את זה. לא בשבילי, בשבילך. כי מגיע לך אבא אמיתי. וזהו. רגע. אבא, אני...
פתאום נזכרתי. מה רצית להגיד לי מקודם? זוכרים שלפני שעה וחצי אמרתי שכשהחיים מחייכים אליך תן להם אגרוף בפרצוף? אז זה בדיוק מה שעשיתי. נתתי אגרוף לפחד שלי להשתנות. את זה. שבועיים אחרי הנשיקה המתוקה הזאת, החלטנו שלא יקרה כלום אם נמחל על כבודנו ונשתף פעולה עם גבילי. וזה בדיוק מה שקרה. לא תאמינו בכמה כסף קנינו את אלמנט. אז אם אתה מרגיש סבבה, דבר איתי אחי, נטוס ישר למעלה, אז בוא תזרום איתי. ואם אתה קצת בבאסה, נשים אותך על טיל של נאסא. כולם פה חברים, כולם פה חברים. אז אם אתה מרגיש סבבה, דבר איתי אחי, נטוס ישר למעלה, אז בוא תזרום איתי. ואם אתה קצת בבאסה, נשים אותך על טיל של נאסא. כולם פה חברים. אתה יכול לסמוך עליי, ואם יש בעיה דבר, אני פה. אתה יכול לסמוך עליי, ואם צריך איזה ג'סטה תגיד, אני כבר בא. אף אחד לא מכיר אותך יותר טוב ממני, אף אחד לא מכיר אותך יותר טוב. ואם אתה צריך תמיד קורא לי, אז אם אתה מרגיש סבבה, דבר איתי אחי, נטוס ישר למעלה, אז בוא תזרום איתי. ואם אתה קצת בבאסה, נשים אותך על טיל של נאסא. כולם פה חברים, כולם פה חברים. אז אם אתה מרגיש סבבה, ואם אתה קצת בבאסה, אז אם אתה מרגיש סבבה, ואם אתה קצת בבאסה, אתה יכול לסמוך עליי. לפעמים לא צריך לדבר יותר מדי, אני מבין, הכל פנן. 2 דקות אני בא ונסגור את העניין. אף אחד לא מכיר אותך יותר טוב ממני, אף אחד לא מכיר אותך יותר טוב ממני. ואם אתה צריך תמיד קורא